שלום לכם, צהריים טובים, המהדורה הצעירה של החדשות כאן בערוץ זום. אנחנו מתחילים. הבריחה מאוקראינה, כתבנו עם התושבים הנמלטים בשיירה שבדרך לגבול. תלמידים מתל אביב שלחו סרטונים מחזקים לילדים באוקראינה. איך מצילים את הצמחים שבסכנת החדה? וגם הקרנבל בבוליביה חוזר אחרי הפסקה של שנה בגלל הקורונה. לפנות בוקר נחתה בישראל טיסת החילוץ הראשונה, מנמל התעופה יאשי ברומניה, עם כ-150 ישראלים שנחלצו מאוקראינה לאחר מסע ארוך ומפרך שערך אצל חלקם יותר מ-20 שעות עד שהגיעו למקום מבטחים. הטיסה הזו היא אחת מ-14 טיסות שיוציאו בימים הקרובים חברות התעופה הישראליות, אל על, ישראל וארקיע, והן ימריאו מפולין, הונגריה, סלובקיה ושוב רומניה. מדינת ישראל מנסה לחלץ את האזרחים הישראלים באוקראינה, אבל אנחנו יודעים, יש עוד מאות אלפי אוקראינים שנמלטים מהמלחמה, ובמעברי הגבול יש עומסים כבדים, כבדים מאוד. שליחי חדשות 12, הכתב אורי איזק והצלם סמי לזמי, היו בשיירה הארוכה עם הישראלים, וגם עם האוקראינים, במרחק של 25 קילומטרים מהגבול עם פולין. הנה הכתבה שלהם. אנחנו נמצאים לפני ביתן הבידוק של האוקראינים. לקחו מאיתנו את הפספורטים, אני מקווה שיחזירו לנו אותם עוד מעט חתומים. האוטובוס הזה יצא כשהוא מלא ישראלים כבר בשבת מלבוב לכיוון מעבר הגבול עם פולין. הנסיעה לקחה 3 שעות, הרבה פחות ממה שלוקח לאוקראיני ממוצע, אבל אז הישראלים נתקעו יותר מ-30 שעות במעבר הגבול עד שהצליחו לחצות לפולין. Hi everyone, hi Israel. We are on the bus right now. Finally, we're all together. in the bus. טוב, תקשיבו, מרגיש לי שכבר די סיימנו פה. לדעתי אנחנו די בשלבי סיום. בואו נכנסנו, זה משהו עזרי. To Israel. ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם, עתיר אסורים. בינתיים במעברי הגבול, עוד ועוד פליטים, עוד ועוד תורים. וכך זה נראה בתחנת הרכבת בלבוב, צפיפות ועומסים גדולים מאוד, אלפים שרוצים לברוח מהמלחמה. הילד הזה הצליח לרגש היום את כל אוקראינה בדרך לאחד ממעברי הגבול. הוא נפרד מאביו שנשאר להילחם בקייב נגד הכוחות הרוסים. Папа будет продавать что-то. Будет помогать нашим героям. Нашим войскам. Будет помогать. Может даже будет воевать. ויש גם צד ישראלי, עמותת יד עזר לחבר, הגיע רק כדי לחלק אוכל ושתייה למי שעומדים ימים, בעיקר נשים וילדים, בקור מקפיא, ומחכים לנס במעבר הגבול בין אוקראינה לפולין. אנחנו בעמותת יד עזר לחבר מכינים חבילות מזון בלי סוף, לחלק למשפחות נזקקות. הדרכים אל מעברי הגבול בין אוקראינה למדינות שכנות מלאות במחסומים אקראיים. חלקם צבאיים, חלקם משטרתיים וחלקם של אזרחים מן השורה. בודקים שם בקפדנות כל רכב, אפילו בכפרים נידחים ביותר. בנקודה בדרך למעבר הגבול מדיקה בין אוקראינה לפולין פגשנו את רומן, פטריוט אוקראיני שהחליט להקים מחסום יחד עם חבריו. בדרך כלל אסור לצלם את המחסומים האלה שנחשבים מתקנים צבאיים אסטרטגיים. אלה המחסומים, הצ'ק פוסטים שהאוקראינים מעמידים כמעט בכל מקום, אפשר לראות את הצמיגים, את הבטונדות שהם הניחו, ממש מעט ממה שנראה לכל אורך הגבולות. זה סכות, לא רק приходят люди с добрыми намерами, тут приходят навіть люди для того, щоб розрушити, роздмухати ситуацію, яка тут є. Ми переможемо, слава Україні. Thank you, stay safe. המחסומים הללו הופכים את חופש התנועה במדינה למורכב הרבה יותר ומבטאים אפילו כאן, לא רחוק ממעברי הגבול שבמערב המדינה, את החשש שגם לכאן האויב הרוסי יכול להגיע. כן, וכמו שראינו, הדרך ליציאה מאוקראינה היא ארוכה וקשה עוד יותר לילדים, אז תלמידים מבתי הספר ארן, מירון ואהבת ציון בתל אביב, החליטו לשלוח לילדים בקהילות יהודיות באודסה שבאוקראינה, סרטונים וציורים כדי לעודד את רוחם. ביום שישי כל המחנכים, גם בשישי וגם בראשון, העבירו שיעורים ופעילויות בנושא בכיתות. התייחסו לנושא, נושא מאוד מורכב, שיתפו את הילדים קצת בנושא חדשות ואקטואליה,
ואז באמת ילדים הביאו רצון לכתוב, אם זה בשיעורי האנגלית, לכתוב להם משפטים ואמירות מעודדות, אם זה לעשות סרטונים, אם זה לכתוב שירים, לנגן, להלחין, ובאמת שלחנו כמה תוצרים, וקיבלנו גם מענה מאוד מאוד מרגש מאחת הנציגות שנמצאת שם באוקראינה, שאחראית על הקבוצות האלה של הילדים, זה היה מאוד מרגש לי לשמוע גם מהם את ההתייחסות. זהו, אז תוכלו ליהנות ולראות את התוצרים שלנו. והנה אחת התשובות שהתקבלו, הקלטת תודה מקהילת תקווה באודסה. כולם עכשיו באוטובוסים, הם הולכים לנסוע הרבה הרבה שעות, לפחות 6-8 שעות מינימום, ופתאום אמרתי להם שיש סרטונים, והם אמרו איזה רעיון, מקסים, נשים את זה עכשיו באוטובוסים לילדים, הילדים שם נהנים עד הגג, אז באמת... תודה ענקית, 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 תמסרי לכולם. עד הגג הם נהנים. עכשיו אנחנו רוצים להראות לכם קטע מרגש. זה קרה השבוע במשחק כדורגל בפורטוגל. כוכב נבחרת אוקראינה ושחקן קבוצת בנפיקה ליסבון, רומן ירמצ'וק, נכנס בדקה ה-62 למשחק, ותראו מה קרה. כן, הקהל הפורטוגלי קיבל את השחקן האוקראיני במחיאות כפיים, לא רק סוערות, אלא גם ממושכות. המשחק ממש נעצר לרגע, ולקח זמן עד שחידשו אותו. רומן ירמצ'וק בכה מרוב התרגשות, הקהל שלח לו חיזוקים, וזה באמת רגע כל כך כל כך משמעותי ומרגש. 100 טונות של ציוד הומניטרי שולחת ישראל לאוקראינה על מנת לסייע לאזרחים שם. הסיוע הזה כולל מעילים, סמיכות, שקי שינה, אוהלים, וחלוקה של מים וגם תרופות וציוד רפואי. האוקראינים ביקשו מישראל גם ציוד צבאי לחיילים, אבל בשלב הזה לפחות ישראל מעדיפה שלא לספק ציוד צבאי משום סוג. עניין אחר עכשיו, מי שגולש בים יודע, האתגר הוא לא לוותר. גם אם נופלים, קמים. לומדים להשתמש בגלים כדי להתקדם. בדיוק זה המוטו של עמותת הגל שלי, שמסייעת לנערים ונערות מכל הארץ, יהודים וערבים, שעברו מסלול מאתגר בחיים, לרכוש ביטחון עצמי, והיא גם נותנת להם כלים להתמודד עם הקשיים ולעלות על מסלול להצלחה. הנה. הגשמה! הגשמה! ביטחון! ביטחון! הערכה! הערכה! כיף! כיף! אני הכי אוהב את השקט. השקט שאתה בעצם לא אכפת לך מאיך אתה נראה, אתה מתחבר לעצמך, מבין איך אתה מרגיש, ואתה יכול לשתף פה בלב שלם ו... לא לפחד שמישהו ישפוט אותך. הגלים שינו לי את החיים. פעילות הגל שלי התחילה לפני 9 שנים, מתוך אמונה שכל אחת וכל אחד יכול להצליח, וכמו בים, ככה גם בחיים. עם בני נוער מכל הקשת הישראלית, בנות, בנים, יהודים, ערבים, חילונים, דתיים, חרדים, חרדיות אפילו, וכל המטרה היא בעצם להתמיד ולהתמודד. לראות בעצם איך אני מצליח או מצליחה בים, להתמודד עם הגלים, עם הסחף, כשקר, כשרוח, כשקשה, אותו דבר בחיים האמיתיים. אז בעצם הפעילות פה מייצרת חוסן, ממש כמו בחיים, קשה בבית ספר, לפעמים קשה בבית, לפעמים קשה בסביבה. אפשר להצליח ואפשר להצליח בכל דבר בחיים, ושאף אחד לא יגיד לך אחרת. הייתי פשוט אנטי בהתחלה ולאט לאט נפתחתי, והבנתי שבאמת אנשים באים לתת, פשוט אכפת להם לתת לך ולעזור לך להתקדם בחיים, לתת לך את הכלים שיש לנו פה בים, להביא לנו אותם גם לחיים האישיים שלנו. אני את הילדות שלי העברתי בלי הורים, ובעצם המקום הזה עזר לי, נתן לי כלים לחיים, או השיעורים בעמותה מתנהלים בצורה של ראש גופרוש, שבעצם אנחנו מגיעים, מתחילים את הפעילות, ולומדים שיעור על הים, כשחוזרים מהמים, מחליפים בגדים ויושבים בכיתה עם תה חם והכל, אז אנחנו לומדים אחר כך בראש השני איך אנחנו בעצם יכולים לעבור קווי שבירה בחיים. לומדים שאין בעיה לפחד ממשהו. הבעיה שלנו מתחילה ברגע שאנחנו מתחילים להילחץ מהפחד הזה.
הדבר הזה הוא מדבק והוא ממכר, זו התמכרות חיובית לפעילות ספורטיבית, נמצאת בחוץ, בים, במקום פתוח, בטוח. אז בעצם אנחנו עובדים עם נערות ונערים שמפנים אלינו מהרווחה, מתיכונים הזדמנות אחרונה, מפנימיות, כפרי נוער, אלסם, אלם, ואנחנו פתוחים, חכים לכם. תבואו אלינו, נשמח לעשות פעילות משותפת ונסות לעשות את המקסימום ביחד ולעלות על הגל. איזה יופי. לפעמים אנחנו שומעים על צמח בסכנת החדה, אבל מה זה בעצם אומר? כמה צמחים כאלה יש בכלל? ומה אפשר לעשות כדי לעזור להם, ובעצם לנו, שלא יהיו בסכנה? עמרי בחרך, מהגן הבוטני בירושלים, מסביר לנו. בישראל יש 400 צמחים בסכנת הכחדה. זה בעצם אומר שאחד מכל 5 צמחים בארץ הוא בסכנת הכחדה. הגורם הכי שגורם להיכחדות של מינים זה הרס בתי גידול. זאת אומרת, כל פעם שמרחיבים איזושהי שכונה או בונים עיר חדשה. הגורם השני זה מינים פולשים, שזה אומר מינים שבני אדם הביאו למקום החדש, בין אם זה בכוונה, שזה נגיד צמחי גינון שיצאו מהגינות, או לא בכוונה, שזה נגיד עץ מדרום אמריקה, ועל הדרך היו בו נמלים שנורא אוהבים לאכול את המאביק הספציפי של איזשהו צמח אחר, ואז המאביק של הצמח האחר הזה לא קיים, אז הצמח לא יכול לשרוד בלעדיו. זו מרוות החפים, וזה למעשה צמח שכבר נכחד. אחת האוכלוסיות האחרונות שלו היו ממש פה, איפה שעכשיו יש את כביש בגין. למזלנו, לפני שבנו את כביש בגין, אז אספו זרעים, ובעצם פה בגן אנחנו מרבים אותו כל שנה. נגיד, הצמח הזה, כעצור 3 עונות, זה צמח שהוא פיצי לגמרי. אני יכול לראות לך אותו בטבע, ותגיד לי מה זה, זה באמת כל כך נורא שהצמח הזה ייכחד. אז התשובה לזה זה שלא נעשים כמעט פעולות או מחקרים לבאמת מה החשיבות של המגוון הביולוגי של כל צמח. אז בינתיים, בגלל שאנחנו עוד לא בשלב הזה, אנחנו פשוט מגדלים את כל הצמחים הנדרים שאנחנו יכולים. וזה חשוב כי המערכת האקולוגית שלנו קשורה זה בזה מאוד. כל גורם שנעלם או נפגע יכול להשפיע על שאר הגורמים האחרים. וזה יכול גם להשפיע ישירות על בני אדם גם. אם יש צמח שהמאביקים שלו מאביקים גם אותו, וגם מאביקים לנו למשל את כל הפירות שאנחנו אוכלים, שהם גם תלויים במאביקים, והוא נפגע באזור אחד בגלל איזשהו צמח שנכחד, אז זה פוגע בנו ישירות. בשנתיים האחרונות, מעל 250 מינים הנבטתי, או בכלל צוות הגן, אנחנו מנביטים אותם. רובם, אנחנו בעצם מצליחים, אנחנו ממשיכים לשמר אותם, וחלק אנחנו משיבים אותם לכל מיני גני מקלט שנמצאים בשמורות טבע, או גנים בוטניים אחרים, או אפילו לגנים בוטניים אחרים בעולם. הידע והצמחים לא נשארים רק פה, הם זזים כל הזמן. עכשיו תחזית מזג האוויר. ביומיים הקרובים צפוי מזג אוויר נוח עם עלייה בטמפרטורות, מחר תחול עלייה נוספת, אבל ביום חמישי צפוי שינוי, התקררות, גשמים באזור הצפון והמרכז ושלג בחרמון. מזג האוויר החורפי ביום חמישי צפוי להיחלש בהדרגה, ביום שישי נראה גשם קל מדי פעם, ובשבת כבר תורגש שוב התחממות קלה. זהו, עד כאן המהדורה הצעירה של החדשות, שידור חוזר של התוכנית הערב בשבע ורבע בערוץ זום. אנחנו נחזור ונפגוש אתכם כאן מחר, בשתיים ורבע. עד אז ניפרד עם תמונות שהן הכי רחוקות ממלחמה, הקרנבל המסורתי בבוליביה, שחזר אחרי שנה של הפסקה, בגלל הקורונה, ברור. עם התמונות השמחות האלה נסיים בתקווה שכל המלחמות יסתיימו במהרה. המשך יום נעים שיהיה לכם. להתראות.